מי זה? אני? כן. מה? זה יוסק הקסמים האלו? איתמר, אתה רעב? כן. כן, מה אתה הכי אוהב לאכול? בטלה. בטטה? כן. ומה עוד? כן. מה? תות? כן. לא הבנתי. כן. פטל? מלבסי. לא הבנתי. תמר, אתה... כן. שניצל. אתה מאוד אוהב שניצל? כן. ועוף? כן. ואתה אוהב חתולים? כן. מה? כן. גם חתול אתה אוהב? אני רואה חתולים. אתה אוהב חתולים. ו... איפה דרמה? איתמר? ואת הגן שלך אתה אוהב? איפה חתולה? איפה החתולה? כן. איתמר, איפה דרמה? חתולה. מה? איפה דרמה? חתולה. איפה החתולה? כן. מה? מה, נכנס לשם? ו... איפה אתה גר? תסביר לנו מה זה. בבית. איזה בית? בבית חדש. בבית חדש? איתמר? כן. איתמר? כן. בוא תסתכל עליי, תראה לי איפה אבא. אבל פה. ואיפה אמא? פה. ואיפה... התום? אמן. אמן? ואנטר? כן. מה? רומן. אני את אבא. אתה את אבא? מי אבא שלך? אני. אתה אבא שלך? כן. מי אני? כן, שמעתי מי אבא? כן. אתה אבא? אז מי אני? הוא מבלבל אותי. דאטה. מי אני? דאטה. סבתא? כן. אני סבתא. סבתא? ואתה בוא אבא. לפה. ומה הולך? לאן הוא הולך? הנה, לאן הוא הולך? אני לא יודע. הוא מבלבל אותם, נכון? מדהים זה הדבר הזה, זה המכשיר הכי טוב שקניתי אי פעם. מבלבל אותם? Don't tell me that. זהו. Why? It's true. I don't want to get sucked in. אתה מה מקומי שלך על המצלמה? אתה לא צריך להוריד לו לא, למחשב? לא, יש לי פה 16 ג'יגה בייט עוד. אין לי מושג. זה המון. הוא הולך לזרוק את זה לא לעבוד לדעתי. אוי, זה רק אי. אוי, סיפור. הוא ראה שהיא באה, אז הוא החזיר את זה בחזרה. ידעתי שבסוף מה ידע? אני לא רואה משהו. בסוף היה חסר משהו. בסדר? זה נגמר? הוא הולך לראות מה זה אבשלום? הוא הולך לראות כן, מה זה? כן. תלכו אחורה, אתם מסתירים לי. משהו בשביל המרק. מה זה? מי זה? מי זה? אני. נכון. איך אתה יודע? אתה רואה? מי זה? מי זה ילד? מי זה? מי זה ילד? מי זה? מי זה אמא? הוא עושה איתך משחק, הוא מדבר איתך. מי זה?